חיים וחיות יקרים, ערב שבת שלום. שבת הזו נקרא בעזרת השם פרשת קדושים. קדושים תהיו כי קדוש אני, שאמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמרו. וכן על זה הדרך, מי שהתבונן בפרשה הזאת מדברת על קדושה. אנחנו מקרבים למעמד הר סיני, כולנו רוצים להיות קדושים, טהורים, זכאים לקבל את התורה. אבל רבותיי, אם תסתכלו בפרשת קדושים תראו שרוב הפרשה מדברת על עניינים שבין אדם לחברו. רוב המצוות הם עניינים שבין אדם לחברו, וזה פלא. פרשת קדושים, אני צריך לדבר על דברים של קדושה, טהרה, אבל תדעו לכם, זה היסוד. נמצאים בתוך ימי ספירת העומר, תראו, תלמידי רבי עקיבא, עם כל גדולתם ומעלתם, בקדושתם, בלימוד תורתם, הרגע שהיה שם חיסרון בבין אדם לחברו, תראו מה קרה, איזה אסון, איזה חורבן, איזה שואה של 24,000 תלמידי רבי עקיבא, תנאים קדושים וטהורים, אבל לא נהגו כבוד זה וזה. רבותיי, תחילת הקדושה מתחילה מבין אדם לחברו. אתה רוצה להגיע לעני השם? אז ככה אומר הפסוק, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. קודם כל, ואהבת לרעך כמוך, אחרי זה אני השם. כל אחד ייתן צריך לדעת, רבותיי, שזה יסוד התורה. דרך ארץ קדמה לתורה. לפני תורה, קודם כל צריך דרך ארץ. מה זה דרך ארץ? לדעת להתנהג, לדעת להתייחס, לדעת להחמיא. לדעת לפרגן, לדעת לאהוב, לדעת לתת ולדעת לחייך ולדעת איי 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 להיות מקדים בשלום כל אדם. וזה התכלית שלנו בעולם, לקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. בפרשת השבוע, ונקדשתי בתוך בני ישראל. ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל. איי ואבוי בר מינן, העוון הכי חמור בעולם, חילול השם. כך מונה אותו הגמרא במסכת יומא, שהוא העוון החמור ביותר מכולם. כנגדו, קידוש השם אין למעלה ממנו. קדש שם שמיים, ונקדשתי בתוך בני ישראל. ברוך המקדש, שמו ברבים. אין לך קידוש השם יותר גדול מזה שאדם מתנהג כמו שצריך ברחוב, בתור למכולת, בתור בסופר, בתור בבית המרקחת, בתור בקופת החולים, בתור ברכב שלו. זה הקידוש השם שמסתכלים, שאיך אתה מתנהג. אין העם השם אלו מארצו יצאו, חלילה אם אדם יחלל שם שמיים. והבריאות מה אמרות, תראה את פלוני שלמד תורה, תראה מה מעשה, ואוי לו למי שלמד תורה חס ושלום. אבל מי שמקדש שם, תראה את פלוני שלומד תורה, איזה כמה נעים מעשה, אשרי מי שלומד תורה, אשרי מי שמגדל בנבנה בתורה, אשרינו מטוב חלקנו ונעים גורלנו, עסקה בעזרת השם לגאולה שלמה, לדעת בעזרת השם יתברך באמת לחזק את העניין של אהבת רעים, נזכה לגאולה שלמה בקרוב, יבנה בית המקדש בזכות אהבת חינם, אמן כן יהי רצון, שבת שלום וברכה.